אקולייף, צרכנות. ועכשיו אנחנו אומרים שלום לדפנה הראל כפיר, עורכת מדור הצרכנות בגלובס. צהריים טובים דפנה. היי, מה העניינים? בסדר, מה קורה? בסדר גמור, ריח של ראש השנה באוויר. מוכנה כבר לחג? את יודעת, אני מארחת ועוד לא נקפתי אצבע, אבל יהיה בסדר. אמא שלי הייתה אומרת, תמיד את צריכה לחכות לדקה ה-90. אני באופן עקרוני אומרת שאם מגיעים לחג אחרי היסטריה ותרטור, אז זה לא שווה את זה. אני אומרת, באיזי. נכון, הכל צריך להיות באיזי, ואנחנו מדברים כמו כל שבוע, את מביאה לנו את כל החדשות והחידושים מעולם הצרכנות הירוקה, אז לכבוד השנה החדשה, בואי נפתח עם קצת דבש, שתהיה לכולנו שנה דבש. נכון, אז אני לא יודעת אם בניגוד אליי את כן הסתובבת קצת לאחרונה ברשתות השיווק או במקומות אחרים שבהם מוכרים מוצרים לחג, אבל מי שהסתובב ודאי ראה שיש השנה מבצעים מאוד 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 עמוקים על דבש. יש היום רשתות שמוכרות צנצנת דבש ב-5-10 שקלים, ומדובר בצנצנת של 250 מיליליטר, לא משהו ככה צנוע מדי. אוקיי, זה נחשב לזו, אני לא מבינה בדבש. זה נחשב זול מאוד. עכשיו בואי באמת נדבר קצת על מחירים של דבש בשביל לקבל אינדיקציה. דבש, נגיד במשקל של 350 גרם, המחיר הרגיל שלו, הממוצע, עומד על כמעט 13 שקל. אוקיי. זאת אומרת, המבצעים באמת נעים מאוד השנה, והסיבה היא באמת שזה מוצר מאוד מאוד פופולרי, לא רק עכשיו, אלא כל השנה, ועכשיו פשוט החליטו להילחם עליו, הרשתות משתמשות בו כמוקד לתחרות ביניהן. דבש? כמו ש... כן, דבש. טוב. למשל, תדעת, יש הרבה פעמים מוצרים כאלה שהם כל השנה מאוד בולטים, כמו חיתולים, כמו קפה, אז עכשיו באמת הדבש עומד במרכז המלחמה בין הרשתות, וכל אחת מהן מנסה להציג מחיר תחרותי לדבש. אז מי שצורך דבש כל השנה, אני באמת ממליצה לו לקנות אותו עכשיו, כי דבש לא מתקלקל כל כך מהר, יש לו אורך חיים מאוד מאוד ארוך, וזה משתלם להשקיע. רק תסגרו אותו טוב, כי אל נמלים גם יש אורך חיים מאוד מאוד גבוה. אני חייבת להגיד לך שיש פתרון לזה, וגיליתי אותו לאחרונה, לשים אותו בתוך צלחת עם קצת מים. ואז הן לא מגיעות. כן, כן. ככה גילו לי וזה עובד, וזה עובד. אז זהו, אז ככה, זה מה שרציתי, ככה, את הטיפ לגבי הדבש, ואולי גם ניתן עוד איזה כמה טיפים, איך באמת לזהות דבש שהוא איכותי, כי יש גם, תדעת, לפעמים זיופים. זיופים של דבש? כן, זהו. אם אתם רואים דבש שהוא זול מדי והוא לא מוצר שאתם מכירים, כי המבצעים שהזכרנו עכשיו זה באמת מותגים שהם מוכרים, כך שאת יכולה להיות בטוחה שהם אמינים, כמו עמק חפר, יד מרדכי וכו'. אבל אם אתם רואים דבש מאוד מאוד זול, מותג שהוא לא מוכר, זה צריך להדליק אצלכם נורה אדומה, כי המחיר לקילוגרם דבש איכותי עומד על 55 שקלים, הקילוגרם אנחנו מדברים, ודבש לא איכותי יכול לעלות 30, ודבש מזויף גם יכול לעלות 20. אז רק מה זה דבש מזויף? ממה הוא עשוי? אז יש למשל אנשים שעלולים למצוא דבש שנמהל, נמהל בסירופ, אפשר לראות את זה גם בגוון, אוקיי? אפילו לפעמים קצת צובעים את הדבש כדי לעשות לו איזשהו מראה קצת יותר משכנע כשהוא מזויף, ולכן אנחנו כן ממליצים לדעת ממי אתם קונים, לראות שמדובר במותג שהוא קיים, או ממישהו שאתם סומכים עליו. יש גם, את יודעת, כברנים ודבוראים שמוכרים באופן פרטי. ואם אנחנו מדברים כבר על דבוראים, אז בואי נדבר על השוק שבחכה לנו באנגר 12? נכון, אז זה באמת, זה מאוד משמח ככה לראות שעדיין אנחנו לא שכחנו את מבצע צוק איתן, ויש דבוראים מהדרום שמגיעים בימים האלה עד ערב החג לנמל תל אביב ולאנגר 12, ושם מוכרים את המוצרים שלהם. אנחנו באמת מזמינים את הציבור לבוא ולקנות שם מאנשים ממש כמוני כמוך שמנסים להתפרנס בכבוד, וזאת העונה שלהם, זאת התקופה שמוכרים הכי הרבה. אז יאללה, בואו תקנו. אז יאללה, תקנו מהם עכשיו, זה חשוב. ובואי, אנחנו לא יכולים, עשינו פה פינות רבות על מתנות לחג, אז נדבר עוד קצת על זה. רגע, לפני זה אני רוצה שנדבר על השווקים שמחכים לנו בימים הקרובים. נכון, אז אם הזכרנו את הנמל, אז אגב שם יש שוק עיקרים שגם בלי קשר לדבש הולכים להיות שם, גם הולך להיות שם הפנינג ככה של מוצרים לחג עם כל מיני מארזים וכו'. ובדיזנגוף סנטר יש את שוקיסטה, שוק העיקרים, שמציע גם לקראת החג איזשהו הפנינג ייחודי. שוב, אנחנו שוב מדברים על מוצרים מקומיים ישירות מהחקלאי ובמחירים שהוגנים, זאת אומרת גם לצרכן וגם לחקלאי שרוצה להתפרנס מהם בכבוד. ב-23.9, זאת אומרת יום שלישי הקרוב, בין השעות 2-8, יהיה בדיזנגוף סנטר כזה שוק,
עשרות של דוכנים, משקים, יצרנים עצמאיים אמורים להציג שם את התוצרת שלהם, חלקם קשורים ישירות לחג, חלקם אולי קצת פחות כמו גבינות, אבל עדיין אני חושבת שאפשר למצוא שם דברים נורא נחמדים. ולשולחן החג כן אנחנו נראה גם תמר למשל, אתרוגים וכו', שזה באמת יותר רלוונטי לתקופה הזאת של חגי תשרי, וגם עוגות דבש. אז בואי רק נדבר קצת על מתנות, כי הולך להיגמר לנו הזמן. אז נכון, אז מתנות, אנחנו ככה הזכרנו כמה דברים קצת יותר מיוחדים בזמן האחרון, ובואי נזכיר עוד מוצר מאוד מאוד מיוחד, זה נקרא שף בוקס, מדובר בעצם הארז של... ראיתי את זה באינטרנט, זה מגניב ביותר. זה לא מדהים, תגידי, זה פשוט מקסים. תסבירי למאזינים שלנו שלא מכירים את זה, מה זה? אז מדובר בעצם איזשהו סטארט-אפ קולינרי שמציע מארז של 4 צנצנות יפהפיות, מעוצבות בצורה מדהימה, שכל צנצנת מכילה מרכיבים לעוגיות ממתכון של שפים מפורסמים שאנחנו מכירים אותם פה כולנו, כמו ישראל אהרוני, חיים כהן, גיל חובב, והם כל אחד מהם נתן איזשהו מתכון, ולמתכון הזה את צריכה להוסיף רק עוד איזה פריט או שניים, נגיד ביצה, לפעמים גם חמאה, ולהכניס לתנור. זה, קודם כל זה ארוז מקסים. את ניסית את זה, נכון? זה ניסיתי את זה, וזה טעים. זה טעים. חיסרון היחיד שיש זה הכמות, הכמות יחסית קטנה. קטנה. אבל ממש טעים, עשיתי את זה עם הילדים, כך שזה נורא נורא קל, באמת נורא קל. והם עשו את זה בהתנדבות אותם שפים. מעולה. שההכנסות יעברו לארבע עמותות שהם בחרו בהם. בואו ניתן רק את הפרטים, איך מגיעים לשם. בקטנה, כן. שף בוקס. CHEF, מקף, לא מקף, רווח, בוקס, מקף, בייק איט, איזי. זה הכתובת, אנחנו נותן את זה גם בעמוד הפייסבוק שלנו, מומלץ ולא מאוד יקר, 130 שקל בערך למערת, מתנה מקסימה. מעולה, אני מאתגרת את מי שרוצה לקנות לי מתנת חג להביא לי כזה דבר. סליחה, 150 שקל. 150. אוקיי, בסדר, אז דפנה הראל כפיר, שיהיה חג שמח ושנה מדהימה וטובה. תודה רבה, שנה טובה. אולי מילה אחת קטנטנה, רק נגיד שנה טובה גם לסופר החברתי של אורלי וגיא, שיצא לדרך ביום שישי האחרון, ותנח שמי קנה בו מניות, שתי מניות. את? לא, רמי לוי בעצמו. מה את אומרת? יש את מי שלא, קנה וואו, שתי מניות. יפה. זה משעשע. יפה מאוד. מאוד בסדר, יפה. אז בהצלחה לסופר החברתי ולרמי לוי בסופר החברתי. דפנה הראל כפיר, תודה רבה. תודה, תודה. יאללה, ביי. ביי, ביי.